מה קורה אחים שלי? מה קורה? מה קורה? מה קורה? כאן ג'ו מהיידנגאנז, והיום אני הולך לשחק באלטר ארמי. לא שיחקתי בזה עוד, אני הולך לנסות את זה. בוא נעשה פליי, אוקיי, זה השלב הראשון. אנחנו יכולים לבחור דמות, לא רע. איזה דמות נבחר? זה הם, קוראים לו הם. מייג'ור פיין, סוניה ונפריו. נפריו. סוניה, יש את הם, מייג'ור פיין. בוא נבחר את מייג'ור פיין. מייג'ור פיין. האמת היא שאת המשחק הזה המליצו לי לשחק עם השלט, אבל אני בכל זאת אשחק ללא השלט. יש דאבל ג'אמפ? מגניב. למה אני לא יכול לצאת מפה? זה כבר מזכיר לי טיפה Risk of Rain, לא יודע למה, הראשון. The Last King's Broken Statue, בסדר? תמשיך. X, אני יכול לראות, וזה התפוצץ. מה זה? טוב, בטח עדיף לא ללכת עליו. בוא נראה. הוא איתי או מה? אה, הוא לא איתי. וואו! צריך כנראה להילחם נגדו או משהו. צריך לקחת את כל האורים שלו כאילו? לא הבנתי. טוב, כנראה שצריך להרוג פה אויבים. מה זה? סייב. אני יכול לשמור פה. דאש? מה זה סים? דאש? זה לא התפוצץ. התפוצץ עליי והפסדתי חיים. זה נראה כמו הוגלייט משום. נראה. לא, אני לא יכול ללכת לפה. אני יכול לעשות דש ללמעלה, אוקיי. וואו, יכול לעשות דש ללמעלה, מגניב. זה עוד צ'ארג' מוד. זה עוד אויב? אוקיי. הורידו לי קצת. עוד כאלה? פוצץ אותם קצת. וואפס. נהרוג אותם. היי, רגתי. טוב, מה עכשיו? לאן? לפה אולי? כן, לפה. עושה סייב? זה עוד אויבים, נכון? מדבר איתי. בשפה לא מובנה. ספיישל אטאק? אקס. אוקיי, בסדר, הבנתי אותך. אקס. הבנתי. וואו. בוא נעשה שוב פעם אקס. לא, זה לא עבד לי. בוא נהרוג אותו. אני יכול לקבל חיים מהם. הרגתי. קולקט אול דה קריסטל. טוב, נראה אם אני אצליח לעשות את זה. וואי וואי, בא עליי. אני מת. בוא נעשה את זה שוב. סייב. בוא נלך לכדור אנרגיה הזה. נדבר איתי שוב פה. שפה לא מובנה. אוקיי, הבנתי אתכם. הרגתי אותם ככה ב... מה זה? כנראה שאני כן צריך קולקט אול דה קריסטל. בסדר. זה עוד קריסטל. היי. אני צריך ביחד עם אקס, צריך לראות אקס וחץ לימין או לשמאל. בוא נעשה סייב שוב פעם עם הכדור אנרגיה. אתה הבנתי אותך? כן, אני חושב שקלעתי. חיים זה טוב. הרגתי, נמשיך. בוא נעשה סייב אולי הפעם, כי הרגתי די הרבה. וסייב. אקס, אז אקס וימינה. לא עבד כל כך, למה זה לא עובד? איך אני מת שוב פה? עוד הפעם שמרתי במקום קצת יותר אחורה. בוא ננסה. קיבלתי חיים גם, בוא נרוג אותו. שוב פעם אני מת, וואי מה יש לי? רק לא הכי זורם, כי לא נראה כל כך טוב, לא יודע. בוא נעשה את זה שוב פעם. בוא נעשה את זה שוב. לא עובד לי, וואי. חיים זה טוב. יש לי מספיק. לא, היה לי מספיק ובזבזתי את הכל. איך אני מת? אוקיי, יש לי מספיק לזה. בום! יאללה.
חיים זה טוב. אה! הוא שתיים כאלה עכשיו. כי מספיק, בום! הרגתי. או, זה אומר לי לאן ללכת. אני יכול להמשיך? בוא נעשה סייב קודם כל, נראה לי זה הדבר הכי חם לעשות כרגע. סייב. קריסטל קולקטד, פיין טלפורטר, זה הטלפורטר. יאללה, ממשיכים. מה זה פה? סייב? בינתיים אני לא צריך סייב, אולי פה אני כבר אצטרך. יאללה. בוא נעשה את זה, ניתן. אוי, נו, לכיוון הלא נכון. איזה יופי זה. הייתי צריך לעשות בעצם סייב, לא משנה. להתפוצץ, יאללה. יש לי מספיק לזה, בוא נעשה. החיים. או, יש לי שתיים כאלה. חיים אחד! הרגתי לפחות, בוא נעשה סייב. עוד כדור אנרגיה. מה זה? הוא מתפוצץ אחרי זה? נראה שהוא התפוצץ אחרי זה. אמר לי? נראה לי כן, נראה לי שזה שם. בוא נעשה את זה שוב פעם. הוא מתפוצץ. וואי! הרגתי אותו. יש עוד אויבים. הרגתי. וואי! פוצץ עליי. חיים! ולקחתי. חיים שלי אתה! חיים שלי אתה! היי, בוא נפוצץ אותם בסטרייק! לא, זה הבזבוז. וופס! רגע, סייב, סייב, סייב. בוא נלך לסייב. איפה הסייב? היינו. יאללה, עשיתי סייב. חשוב מאוד. יא? חנות? מה הוא? אני צריך לחץ למעלה לעשות, אוקיי. טוב, אני לא כל כך אוהב סטורי, אבל לעניין, ולאן מתקדמים? מתקדם ללמטה. יש פה חטא שאומר לי לאן. אפשר ללכת עכשיו לפה. אופס, Memorial of the Second King. טוב, פתח את השער. פה השערים סגורים. נמשיך לפה. The General's Hand. Collect all the crystal. בסדר. יש פה סייב. פה עוד הבן. חיים. וואי. עוד חיים, זה נהדר. אני חושב שקלטתי את המשחק יותר. חביב, משחק צ'יל כזה. די צ'יל לפחות. וואי, בהתחלה קצת הייתה עגומה, אבל אחרי זה באמת שמסתדרים להבין את המשחק. וואי, זה היה קרוב. מה זה? למה יש לי צל עליי? נעשה סייב. יש עליי צל, או יותר נכון יש עליי, רק עליי אור. לאן הולכים עכשיו? לפה? מה זה הדבר הזה? זה גם אויבים? טוב, בוא ניכנס לזה, גם אויבים. בוא נעשה ס... לא, בעצם אני לא אבזבז את הסי שלי, אולי... אוקיי, אני כן מבזבז. אין לי מספיק חיים. אני מת. פחות עשיתי סייב, סייב מפה. אני לא זוכר לאן, אולי זה היה לפה. אם זה היה פה, צריך את הכדור הזה של האנרגיה. בוא נחכה שכולם יזדמנו ו... בום! או, הוא הביא לי חיים. בוא נהרוג אותו עכשיו. היי! או, אני שוב פה מת. איזה קשה. מה הולך פה? קיבלתי, אה? מה זה הדבר הזה? לא ברור. מה הלך פה? ביי! איל! ועוד איל. יש! נעשה סייב. סוף סוף. עוד הצלחתי את זה. Find the teleporter. זהו? מצאתי פה סיקרט כמו שאתם רואים. יש עוד סייב. זה הטלפורטר בעצם. יכול להיות שהייתי יכול למצוא סיקרט. לא נורא.
פה אנחנו בעולם הבא, נעשה סייב, זריז. פה אני לא יכול לפתוח, כנראה שאני אצטרך למצוא את זה. הנה זה, הנה. לפני זה יש פה, כמו שנגיע לאדום, בוא נלך לפה פה. נעשה את האיבנט הזה, כנראה שהאורבים הקטנים האלה זה איבנטים כאלה, ממה שהבנתי. יו, אתה הולך להתפוצץ. טוב, אני אשתמש עליו. לא, זה לא עבד, הוא פשוט קפץ, שכחתי מזה. הרגתי אותו לפחות. מי זה? אוקיי. הרגתי אותו לפחות. יום זה הקרוב. הרג. מי זה? מה עשה הדבר הזה? הרג אותי. מה? אוי ואבוי, זה בוס? לא נכון. כן, זה בוס. הוא די קטל אותי. יאללה, בוא ננסה את זה. מקווה שהפעם אולי אני אצליח. יש לי משהו, יש לי סופר או משהו, לא יודע מה זה הדבר הזה. טוב, נגמר לי הדבר הזה, שזה לא יהיה. הוא רוצה למחות עליי, שרחתי עם זה. וואי, עזוב אותי, הוא התפוצץ. זהו, אשכרה הצלחתי את זה, אני לא מאמין. לא היה שום בוס הפעם? מסתבר שלא. בוא נעשה פה סייב. נהדר. מה יש פה? סתם שער. אפשר לפתוח אותו. שכחתי מזה. פתח אותו ברשותך. ונמשיך לפה. אוי, זה הבוס. תראו מה הוא עושה. סם גייטי. בוא נהרוג אותו. כן, זה הבוס. הוא לא מת, נכון? פתאום שהוא ימות, אה? בוא נעשה את זה עליו. הוא מת? הוא לא מת. איך אני אמור להרוג אותו לזה? אני מת. בזה אני אסיים את המשחק. זה היה אלטר ארמי. משחק מעניין, נחמד. אבל הבעיה היחידה שהוא מרגיש שהוא לא חלה. אני לא יודע למה הם עשו את זה. אבל זה לא מרגיש הכי חלה, הוא מאתגר, זה כן. פרגנו בלייק אם אהבתם את הסרטון או את המשחק הזה. הצטרפו לקבוצה בסטים, לינק בתיאור. היות והאלגוריתם של יוטיוב מקולקל, שווה לכם לעשות לייק בפייסבוק, תקבלו התראה כשעולה סרטון. אל תשכחו להירשם לערוץ היידן יאנג. למי שלא מכיר אותי, היי, אני ג'ו. אני עושה סרטונים על כל, אבל באמת כל סוגי המשחקים בערוץ, יריות, אימה, פלטפורמר, אז שווה להירשם. וכאן היה ג'ו מהיידן גאנז, וארי בדר.